תודה רבה. תודה לגוגל. הערב אני רוצה לדבר על תרופות, או יותר נכון, על איך משתמשים בתרופות. כשחושבים על זה, הדרך שבה אתם ואני משתמשים בתרופות לא השתנתה הרבה ב-200 או אפילו ב-2000 השנים האחרונות. אתם יכולים לקחת תרופה אוראלית, טופיקלית, שאיפתית, אוזנית, עינית, תוך-אפית, רקטלית, אם אתם מחובבי הז'אנר, אבל העיקרון הוא זהה. אתם לוקחים כימיקל ונותנים לו להתפשט בכל הגוף, כמו טיפת צבע שמטפטפת לכוס מים. שמענו היום על פיתוחים מדהימים, טכנולוגיות שמתקדמות בצורה מדהימה, אבל התרופות שאנחנו משתמשים בהן לא ממש מתקדמות לשום מקום. תחשבו על אספירין. אנשים לקחו אספירין כדי לרפא כאבי ראש עוד לפני הספירה. כשאתם לוקחים אספירין, כאמור, הוא מתפשט לכם בכל הגוף. אז ברור שאם יש לכם כאב ראש והאספירין מגיע גם לברך, זה לא ממש נורא. אבל אם יש לכם סרטן במעיים, חס וחלילה, והכימותרפיה מחסלת בדרך את מח העצם ומשאירה אתכם בלי מערכת חיסון, תסכימו איתי שזו יכולה להיות בעיה קצת חמורה. כשהייתי צעיר, גם פן אישי, אבא שלי נפטר מסרטן. ואז הבנתי שתרופות לסרטן לא יודעות להיות בטוחות. לחפש תרופה בטוחה לסרטן זה כמו להמציא רובה שיודע לראות רק ברעים. לא רובים ולא תרופות יודעים לעשות את זה. אז מה כן אפשר לעשות? מה אם היינו יכולים לאמן צבא קטן, אבל ממש קטנטן, של חיילים שיודעים לקחת תרופות ולכוון אותן ולראות רק ברעים? פה בדיוק נכנסים לתמונה ננו-רובוטים. רובוטים בגודל של תרופות. במעבדה שלנו, בבר אילן, אנחנו בונים רובוטים שאפשר לתכנת אותם, לקחת תרופה, להפעיל ולכבות אותה, ולעשות את זה רק איפה ומתי שצריך. אנחנו בונים אותם כדי שיהיה אפשר להכניס מיליונים כאלה לתוך הגוף שלכם, כדי שישלטו על תרופות בזמן אמת. למי מכם שאולי מתכווץ בכיסא למשמע הקונספט הזה של מיליונים של רובוטים רצים בתוך הגוף שלכם, אני רוצה רק להבהיר לכם במי מדובר, ולהבטיח לכם שאלה ה-good guys. אז איך הם נראים בעצם? ראיתם פעם ננו-רובוט? פגשתם אחד השבוע אולי? אז הם נראים ככה. זה מודל של ננו-רובוט. הננו-רובוט האמיתי קטן הרבה יותר. הוא קטן בערך פי 2000 מעובי של שערה אחת שלכם. אנחנו בונים אותם ממולקולות, ולא סתם מולקולות, אלא מולקולות מאוד מיוחדות, מולקולות טבעיות לגמרי, שנמצאות אצל כולנו. מולקולות שנקראות מולקולות DNA, ואתם ודאי יכולים לזהות אותם משני הצדדים שלי על המסך. כל הרובוט הזה עשוי מ-DNA. הגוף שלו, הזרועות, הצירים, אפילו התוכנה שלו עשויה מ-DNA. אנחנו משתמשים בטכנולוגיה שנקראת DNA אוריגמי, שמאפשרת לנו לקפל מולקולות DNA כאילו הם היו פיסות נייר ולהשיג כל צורה שאנחנו רוצים. אנחנו נכנסים לאתר שלנו, מעצבים במחשב רובוט כזה, מזמינים מחברה שיודעת לייצר DNA, את מולקולות ה-DNA שאיתן אנחנו בונים את הרובוט, ותוך כמה ימים אנחנו מקבלים את ה-DNA הזה בדואר, ובונים כאמור מיליון רובוטים. אנחנו בונים רובוטים כאלה שעשויים מ-DNA, כמו שאתם רואים מאחוריי. במבחנה הזאת, בטיפת מים במבחנה הזאת, יש בערך 1,000 מיליארד כאלה, מתוכנתים להרוג תאים של לוקמיה. הרובוט הראשון שבנינו, אני חוזר אליו. תודה. תודה רבה. תודה. הרובוט הראשון שבנינו, והדפסנו אותו השבוע בתלת ממד, ואתם הראשונים, שרואים את הרובוט הזה בעין בלתי מזוינת, הוא בעצם קונכייה עם זרועות. הקונכייה הזו נמצאת במצב סגור. בתוך הקונכייה אנחנו יכולים לקשור תרופות, איזו תרופה שאנחנו רוצים, כמעט, ומתכנתים את הרובוט הזה להיכנס לתוך הגוף במיליונים ולחפש מטרה. המטרה יכולה להיות תא מסוים, רקמה מסוימת או מצב מסוים בגוף, איזושהי מחלה. כשהרובוט מזהה את המטרה שלו, הוא פותח את הקונכייה, מפעיל את התרופה, וכשהתרופה מסיימת לפעול, הוא סוגר את הקונכייה, לוקח את התרופה חזרה ומחפש את המטרה הבאה. עכשיו, אני רוצה לחדד כאן משהו אחד שלא תמיד חושבים עליו. כשאנחנו אומרים על תרופה שהיא רעילה מדי, אנחנו בעצם מודים בכישלון שלנו. מה שאנחנו בעצם רוצים להגיד, או בעצם אומרים בזה, זה שאנחנו לא יודעים לשלוט על התרופה הזאת כמו שצריך. אז באמצעות הרובוטים שלנו הצלחנו כבר לשלוט על תרופות לסרטן, תרופות מצוינות, אבל שנחשבו עד היום רעילות מדי ובגלל זה הן גם יצאו משימוש. הם יכולים לעשות עוד דברים, הרובוטים האלה, הם באמת פנטסטיים. על ידי מגע בזרועות שלהם, הם יכולים לגעת אחד בשני ולתקשר אחד עם השני, בתוך הגוף, והם יכולים לחקות התנהגות של נחילים מתואמים, כמו למשל נחילי דבורים. הם יכולים לעשות חישובים מורכבים מאוד ולקבל ביחד החלטות על איזה קומבינציה של תרופות לתת ומתי. אנחנו עובדים גם על אפליקציה לרובוטים האלה, לא כתובה בשורות קוד, אלא כתובה במולקולות DNA, שתאפשר להם לכבות את עצמם כשהם גורמים בטעות יותר מדי נזק. כשהם מסיימים לפעול כעבור כמה שעות, הם פשוט מתפרקים ונעלמים מהגוף שלכם בלי להשאיר שום עקבות.
אנחנו מקווים שבקרוב מאוד נוכל לטפל באמצעות הרובוטים האלה באנשים שיש להם מחלות מאוד קשות שאין להם פתרונות פשוטים נכון להיום. הרובוטים האלה יוכלו לחיות בתוככם, למדוד את הביולוגיה שלכם ולשחרר תרופות או להפעיל תרופות ממוקדות מתי שצריך. למשל, להפעיל אינסולין כשרמת הסוכר בדם שלכם עולה, ואז לכבות את האינסולין כשרמת הסוכר יורדת חזרה. או למשל, אנחנו עובדים עכשיו על רובוטים שידעו לזהות סימנים מקדימים של שבץ או התקף לב, והם יוכלו להרחיב את כלי הדם שלכם, את העורקים, כדי למנוע אותו בזמן. אנחנו יודעים גם לשלוט על הרובוטים האלה בשלט רחוק, באמצעות שדות מגנטיים. אנחנו יודעים לשלוט על הרובוטים, כפי שראיתם בסרט, באמצעות ג'ויסטיק. אפשר לכוון ענן של רובוטים למקום מסוים בגוף, ואז להפעיל אותם בלחיצת כפתור. אנחנו חיברנו גם את הג'ויסטיק הזה לאינטרנט, והיום יש לרובוטים שלנו גם כתובת IP, ואפשר להתחבר אליהם מרחוק. כן, אפשר להתחבר אליהם מרחוק ולהפעיל אותם דרך האינטרנט. עשינו את זה כבר. ותדערו לכם שבעוד כמה שנים הרופא שלכם יוכל לשבת בבית עם הסמארטפון, ובמקום לשחק בקנדי קראש או משהו, הוא יוכל להתחבר לרובוטים שנמצאים בתוככם, להפעיל איזושהי תרופה, ואולי גם להציל אתכם ממשהו בזמן. ולסיום חשוב לי שתבינו שכל מה שסיפרתי לכם עכשיו זה לא מדע בדיוני, זה עובד אצלנו במעבדה בישראל. אתם מוזמנים לבוא לראות את זה מתי שאתם רוצים, ואני מקווה מאוד שאם הכל ילך כשורה בקרוב, הם יעבדו גם אצלכם בגוף. תודה רבה.